היי, שלום, בוקר טוב. היום רציתי לדבר איתכם על סכנה שנקראת עוגן של הרגל רע. ואיך יוצרים את זה? זה מאוד פשוט. קודם כל, מה זה עוגן של הרגל רע? לפעמים אנחנו עושים משהו שהוא לא הטבע שלנו, אבל לשבור טבע זה דבר מאוד מאוד טוב וחשוב בחיים שלנו. לשבור טבע זה מה שאנחנו, איך שאנחנו מרגילים עצמנו לדברים, ואנחנו יום אחד אומרים זה לא טוב לי ואנחנו משנים אותו. אבל לפעמים אנחנו יוצרים הרגל שהוא לא בריא לנו, ואנחנו עושים אותו בטעות על ידי עוגן. אתן לכם דוגמה קלאסית. אני עכשיו נוסעת ברחוב הזה למשל, ופעם אחת היה לי יום הולדת, אני חושבת, חזרתי מאיזה שיעור, מאיזה כיתה, כושר, הייתי בדרך הביתה, הייתי קצת רעבה. וידעתי שיש בדרך חנות פיצה מהממת, ממש פיצה טעימה. אני זוכרת שאכלתי פעם פיצה, האמת היא שפעם לא הייתי אוכלת פיצה, בוא נדבר על זה לפני, ויום אחד עם הילד שלי איכשהו הלכתי, הוא אמר לי יאללה אמא, בוא נדנה, ואיכשהו אכלתי את הפיצה הזאת, וזכרתי שהפיצה הזאת טובה. אז עברתי משם, והיה באמת יום הולדת שלי, רציתי לפנק את עצמי. וקניתי את החתיכת פיצה הזאת, 2 חתיכות אפילו, ואכלתי. ונהניתי מאוד, מודה. אבל זה היה כאילו דבר לא בריא, שחשבתי לעצמי באותו יום, יאללה, עם המחשבות בראש כזה, יאללה, תעשי את זה פעם אחת, לא נורא, תפנקי את עצמך, מה? חיים פעם אחת, כל השטויות האלה שאומרים לעצמנו שחוטאים. בקיצור, זה מה שעשיתי באמת, ובאמת חטאתי, ואכלתי את הפיצה הזאת 2 אפילו. עכשיו אני עוברת מאותו המקום, וכל פעם שאני עוברת מהמקום הזה, כולל הרגע, אני אומר לעצמי, וואי, אולי תאכלי פיצה כזה, איזה מגניב, ואני צריכה להיות חזקה. למה? כי אם אני אעשה את זה אפילו עוד פעם אחת או פעמיים, זה יהפוך לי להרגל לא טוב, ויצרתי כאילו עוגן. מה זה עוגן? זה דבר שאנחנו מטמיעים אותו ומטמיעים אותו בתודעה שלנו או בהרגלים שלנו, וזה כבר, אנחנו מפסיקים ליצור שיפוטיות אם זה טוב לנו או לא טוב לנו. אתם מבינים למה אני מתכוונת? דבר שאנחנו כבר מחליטים שהוא ברגיל אצלנו. ואנחנו, אין לנו מודעות לעצור ולחשוב, זה טוב לנו, לא טוב לנו. עכשיו אני עדיין במודעות, מה פתאום, זה לא טוב לך, עזבי, מה משוגעת בשעה כזאת, זה פיצה, מה, נו באמת. עדיין יש לי מודעות, כי עשיתי את זה פעם אחת. אבל יצרתי מין עוגן שעתו אני צריכה לאט לאט להרים מהשקיעה. כי ברגע שאני אעשה את זה עוד פעם ועוד פעם, הוא יהיה הרגל רע שהגנתי אצלי. אז עלינו להיזהר מאוד שאנחנו חוטאים באיזה דבר כזה, כמו איזה פיצה כזה שאנחנו לא בדרך כלל אכלני פיצה וכאלה.